إذا ضاقت عليك الدنيا فقل يا رب، إذا تجمع عليك الأعداء فقل يا رب، إذا حار فيك الأطباء فقل يا رب، إذا هجرك الأصدقاء فقل يا رب. قطرة من فيض جوده تملأ الأرض ريا، ונظرة بعين رضاه تجعل الكافر وليا. אתה אומר תושב התנחלויות. אתה לא צריך להיות פה. אתה כבר התחלת את הנאום הזה, זה זמנך. אתה לא צריך להיות בהתנחלויות. טוב, הרוגים בג'נין, רמת הגולן מעל 50 שנה יהודית, ישראלית. אז אני אבקש ממך. הרוגים בג'נין, פצועים בתל אביב וחייל הרוג. מה? דם כולם על הכיבוש הארור שלכם. עכשיו זה מים מציונות דם כולם תל אביב. על הכיבוש הארור שלכם. הכיבוש מעוור, הכוח מעוור. אתם מתנהגים לא רק כפושעים אלא גם כטיפשים. עוד סבב. תראו מה יש במחנה פליטים ג'נין. כולם גאים בג'נין ובצדק. בצדק הם גאים. ועכשיו עוד אנשים יצטרפו ללוחמים נגד הכיבוש הארור הזה. אתם לא רק פושעים, אתם גם טיפשים. אתם גם טיפשים. הראו את העם הפלסטיני מול הכיבוש, מול ארצות הברית. העם הפלסטיני עומד לבד. אני מבקש לדבר יפה. מול הכיבוש הארור וגם מול ארצות הברית. למה העם הפלסטיני ממשיך להיאבק? חברי הכנסת. כי הוא צודק, כי הוא נאבק למען השחרור שלו. תפנימו שהאינטרס האמיתי חבר הכנסת אלמוג כהן, שני העמים זה בשלום. שלום, כלומר להכיר בזכות הלגיטימית של הפלסטינים להקים מדינה לצד מדינת ישראל. כך יהיה שלום. להכיר בזכות הלגיטימית. אני מבקש לשמור על שקט. וזה חוק הטבע. לכל פעולה יש תגובה. טלי, אני מסתדר. לכיבוש יש תגובה. וזה ההתנגדות. אני מבקש. ההתנגדות לכיבוש היא לגיטימית. והכיבוש לא לגיטימית. יחי מחנה הפליטים ג'נין. יחי העם הפלסטיני. יחי המאבק הצודק שלו. אני מבקש לרדת, סיימנו את הדברים. רד למטה בבקשה, תורידו אותו. ימשיך להיאבק, תוריד אותי. אני יודע, רד למטה. תחזור למקום. הוא תקף אותם. הכל בסדר, תודה רבה. רד למטה. המים מהתנחלויות.